כל המחדל, באמת אחד המחדלים הקשים ביותר, ונתמקד במסיבה בקיבוץ רעים. בוא נתחיל בראשית. האישור, איך ניתן אישור צבאי? אני ראיתי לפחות בשלב הראשון שיש אישור צבאי לקיום מסיבה 3,000 איש, מטר, אתה יודע, מחק יריקה מהגבול. אז תראה, קודם כל, העובדה שהמשטרה מנסה להתנער ולהפיל את העתיק על הצבא, יש בה יותר מטעם לפגם. בגלל שמי שחתום על אישור המסיבה, ומי ששלח את השוטרים בשכר ואישר אותם, הוא מפקד מחוז דרום, ניצב אמיר כהן. הוא עשה את זה בניגוד לנוהל אירוע מסיבת טבע. הוא עשה את זה, וזה נוהל משטרתי. הוא עשה את זה... שמה אומר? נוהל... נוהל אירוע מסיבת טבע אומר ש... נועל אירוע מסיבת טבע ונועל אירועים תחת כיפת השמיים, זה שני נהלים שמדברים על זה, כשאם אתה קורא אותם ואתה רואה את המסיבה בנובה, אומר שאסור היה לאשר אותם, היה חשש, מדובר במסיבה, משתי סיבות. אחד, מדובר במסיבה שהיא 2 קילומטר מהגבול, שהוא גבול מסוכן, כי החמאס הוגדר כארגון טרור על ידי מדינת ישראל, ושתיים, שים לב אלי, אי אפשר היה לאשר את המסיבה הזאת על פי הנהלים האלה, כי פשוט לא היו ממדים. זאת אומרת, מפקד מחוז דרום אישר את המסיבה בידיעה שאין ממדים במקום, והוא הכניס 4,000 איש אל מותם. עכשיו, כשאתה מכין פקודת הבטחה משטרתית לאירוע כזה, אתה חייב לתת לפחות תרחיש יחוס אחד. תרחיש היחוס הקרדינלי שהיה זה ירי תקק. זאת אומרת, מפקד מחוז דרום, למרות תרחיש היחוס של ירי תקק, אישר את המסיבה הזאת. אז אני ראיתי אבל... ראיתי איזשהו אישור שעליו חתום הצבא. אני לא יודע אם ראית. הצבא יכול לאשר את האירוע הזה, כן. אבל המשטרה שנתנה את השוטרים בשכר וכתבה את פקודת ההבטחה לאירוע, הייתה חייבת לשים את הברקס להתנגד, ואני אומר לך מהניסיון שלי, כשהמשטרה אומרת משהו לצבא, במיוחד בעניין הזה, הצבא לוקח אחורה, כי הצבא יודע שאנחנו מביני עניין, אבל כמובן בעניין הזה התגלנו לא רק שלא מביני עניין, אלא פורעי כל חוק ונהלים משטרתיים. עכשיו, מה אתה מתכוון לזה שוטרים בשכר? זה מהפכים? לאירוע כזה לא מוציאים מהמשמרת שוטרים, אלא מביאים שוטרים שמקבלים כסף על הבטחת האירוע, הביאו כ-27 שוטרים ממקומות שונים, לאו דווקא מהמחוז הדרומי, ובשעות שהם נמצאים באירוע, הם מקבלים שכר נוסף על זה. זה נקרא עבודה בשכר. זה מה ש-27 שוטרים יפתחו מסיבה של קרוב 3,000 או 4,000 איש? זה מה שהיה שם? זה לא כל הטרגדיה במלואה. הטרגדיה במלואה היא כשהשוטרים האלה יפתחו עם אקדח ומחסנית, ומי שמבין בנשקים, חלק מהנשקים היו אקדח ברטה 0.22, שכשהקליע פוגע בך, אתה צוחק, הוא דגדג אותך. זה מדהים. ולמה זה קורה, דרך אגב? איך זה, זה קורה? זה קורה כי תשומת הלב המשטרתית בחודשים האחרונים, זה לא לדברים כמו מסיבות טבע, אלא בקרב על המפכלות. אפשר להגיד, כשאתה בוחן את התנהלותו והתנהגותו של מפקד מחוז דרום, ניצב אמיר כהן, בחודשים שהוא היה מפקד מחוז, הוא לא עשה שום תרגיל משותף עם הצבא, הוא לא בדק את הערכות התחנות שלו לאירועי טרור, הוא לא ביקר בתחנה ב-5 לפנות בוקר, או ב-6:30 לפנות בוקר, הוא לא ראה ולא ידע על החימוש של השוטרים שלו, ובגלל זה במבחן התוצאה כבשו לו תחנת משטרה ושתי ערים, ואם אתה חושב שזה מה שמטריד אותו עכשיו, 60 יום אחרי הלחימה, אתה טועה, כי בשבוע האחרון הוא פשוט הוציא מכרז, הוא מחפש קצין תודעה למחוז, עדיפות לבעל תואר אקדמי, הוא מחפש קצין שיעשה סרטוני תדמית קצרים, והוא פרסם את המכרז הזה בלי להניד עפעף, וזה מפקד קצין מחוז. קצין תודעה? כן, קצין תודעה, ככה הוא קורא לזה, וזה כפיפות ישירה למפקד המחוז, תקן רפק וכך צמוד. בזה מתעסק מפקד המחוז, אבל אנחנו, חוץ מהאחריות הזאת שאתה מדבר עליה בצורה מאוד נוקבת, יש את האירוע הזה של 3 בלילה שאף אחד לא חשב, יש אולי, אתה יודע, איזה סינכרון, יש מסיבה פה, אז אולי צריך
לפזר אותה בשלוש בבוקר. כן, זה עוד אחד מהדברים שמתבררים עכשיו ויצטרכו להיבדק בוועדת חקירה, ואת זה גם מסתירה המשטרה מהציבור. ואני אסביר בדיוק על מה אני מדבר. כאשר החליט ראש השבק להפעיל צוות תקילה, באופן אוטומטי צוות תקילה פועל עם הימם, עם כוח ימם. כוח ימם חובר לצוות תקילה של שירות הביטחון, אך ורק באישור מבט. מבט זה מחלקת המבצעים של המשטרה, היא פועלת 24/7 במטה הארצי. כאשר מתקבל האישור, מעודכנים, גם כנועל וגם זה מה שקרה באירוע הזה בשביל החודש, מעודכנים רשת אגם, מעודכן רחת מבצעים ומעודכן לממד הטריטוריאלי, לענייננו ממד דרום. הם עודכנו בתקילה, הם עודכנו באישור שלתת להם את הימם ואת החבירה של הימם לתקילה, הם ידעו בדיוק איפה יעבוד צוות התקילה עם הימם, אבל הם חזרו לישון כמו החברים שלהם בצבא, ואיבדנו לפחות בין שעה וחצי לשעתיים שבהם יכולנו לפזר את לפזר את המסיבה הזאת ובעצם למנוע את הנפגעים. מדהים, פשוט מרתיח ומדהים, אתה יודע, זה טוב. אנחנו נמשיך לעקוב איתך, עומרי, אחרי המחדלים באמת המצערים והמטלטלים.